חילי טרופר, כחול לבן, שלום. אהלן. אז אנחנו נמצאים במערכת בחירות שנייה. הדרום עדיין בוער. בוגי וצבי האוזר ניסו לאתגר את נתניהו מימין. מה בעצם אתם תעשו אחרת ממה שנתניהו עושה היום? קודם כל, גם בני גנץ היה שם ביום שישי האחרון. הוא מבקר שם ממש אחת לכמה שבועות, שקודם כל הוא מגיע לשם. וזה גם הבדל. ראש ממשלה שלא מגיע למקום שהשדות נשרפים, שאנשים יורדים למקלטים, מראה איזשהו ניתוק. אני תכף אתייחס לעניין המדיני-ביטחוני, אבל אולי מכיוון שאני בא מעולם חברתי, אני חושב שביטחון וחברה קשורים, אז אני דווקא פותח בדבר הזה, כי הרבה מהכאב של תושבי העוטף, זה התחושה שהם שקופים, שלא רואים אותם. והעובדה שיש לנו היום אזרחים שקופים, היא בעיניי הרבה יותר מטרידה מכל טיל שנופל, ברגע כזה או אחר שהוא מטריד בפני עצמו. בצד המדיני-ביטחוני, תראי, בני גנץ היה רמטכ"ל, גבי אשכנזי, בוגי יעלון, היה גם שר ביטחון, כלומר, את האנשים שיודעים לתת מענה ביטחוני, יש אצלנו. אז אחד, אנחנו חושבים שצריך להחזיר את ההרתעה, פחות בדיבורים חזקים, אלא במעשים איך, חזקים. איך, לא תעבירו כסף לחמאס? אפשר, שני דברים, אחד לגבי הפרוטקשן, שזה צריך לקרוא לילד בשמו, היום מה שנתניהו עושה, שני, אתה יודע כמוני שזה משהו שראשי ממשלות עשו מאז ומתמיד. נכון, אבל זה משהו שלא נתניהו המציא אותו, ובטח לא בני גנץ יפסיק אותו. קודם כל אפשר, זה גם עניין של צורה. בוגי יעלון גם העביר כסף. אבל כשבוגי יעלון היה שר ביטחון, הכסף עבר לבנקים בעזה, על פי רשימות שהשב"כ עברו, וככה הכסף הגיע. הוא לא הגיע במזוודות שמזומנים לגבול, ואז החמאס לוקחים, וברור שבמקרה הטוב הם לוקחים רק תקורות, במקרה הרע הם לוקחים את כל הכסף אליהם. כלומר, גם הדבר הזה, הקטנות רוח הזו שאתה פשוט קונה כסף, רק אתה נשקת, קח את הכסף, תעשה מה שאתה רוצה. במקום לעבוד יותר חכם, גם זה נכון לגבי הפרוטקשן. והרתעה אתה מחזיר באמצעות כתישה אווירית. אני לא אומר שמחר צריך להכניס את כל החיילים שם, גם אנחנו לא ססים אלי קרב. אבל עדיין היו ימים יפים יותר לביטחון הישראלי. אתם בעצם, אתה אומר לי משהו, על כל בלון שמופרח מעזה לישראל, הייתם יוצאים לפעולה אווירית? אני נכנס לרזולוציות, האם זה על כל בלון הראשון או השני או משהו כזה. זה ברור אבל שהשחיקה היא לא נולדה היום. אנחנו יושבים פה ומדברים אחרי שהרבה מאוד זמן ראו את הבלונים עפים באוויר, קיוו שאולי לא יקרה איתם כלום, נשרף השדה הראשון, השני, השלישי, ואז פתאום לבלונים, עשיתי קצת מילואים בעזה, אז אני מכיר את זה, פתאום יש מטענים וכולי, ואתה מגיב בצורה רפה, ואז אתה נמצא פה היום במציאות שמי שמנהל אותך זה החמאס. הרי החמאס ברצותו מפסיק, ברצותו ממשיך. חלקים בשמאל דווקא משבחים את נתניהו על המתינות, על הסבלנות, על זה שהוא לא נמהר לקרב. תראה, אני לא פה נציג השמאל, אני נציג כחול לבן. ובכחול לבן אנחנו אומרים שאתה צריך לחפש את הדרך לשם הסדרה מדינית. אני לא חושב שאפשר להגיע להסכם שלום עם החמאס, אני לא חי, זה חלומות באספמיה. אבל אם אתה יכול להגיע איתם להסדרים, כן, אבל רק מתוך כוח. גם אחרי צוק איתן עם כל הביקורת שהייתה, בוגי יעלון היה שר, בני גנץ רמטכ"ל, ביבי נתניהו היה ראש הממשלה. נתנו מחקה חזקה, היה מחיר כבד, אבל היה שקט של 3.5 שנים. האנשים האלה נתנו את ההרתעה, אבל ב3.5 שנים האלה לא עשית עם הדבר הזה כלום. ואם אתה לא עושה עם זה כלום, ממילא יגיע עוד סבב ועוד סבב. בעצם אהוד ברק הודיע שלשום כשהוא נכנס לפוליטיקה, נלחצת? לא, אנחנו קודם כל מוקדם להגיד מה המשמעויות של הדבר הזה. אני לא חושב שזה שינה איזושהי שאלת מהות שהאלטרנטיבה השלטונית היחידה היא עדיין בני גנץ. יש את בנימין נתניהו ויש את בני גנץ. אלה אלטרנטיבות. גם ברק לא שינה את זה. האם זה תורם למאמץ הזה, אני בספק, אבל בואו נראה. הוא בעצם אומר שהוא מגיע לזירה הפוליטית בגלל שאתם, כחול לבן, ההנהגה שלכם הייתה חורקת ולא הייתה מספיק ברורה. אולי יש משהו במה שהוא אומר, אולי ההנהגה של כחול לבן לא מוכנה עדיין להיכנס בכל הכוח, לא רעבה מספיק כדי לקחת את השלטון. אני חושב, תראה, זו תלונה שאנחנו שומעים כל הזמן, בני גנץ הוא בעיניי רעב מאוד. מי שעבר כזה קמפיין מלוכלך וחטף כל כך הרבה בסבב הקודם ועמד בזה בגבורה ורק התחזק וממשיך, הוא לא נראה לי כמו מישהו שחסרה לו מוטיבציה או רעב. זה נכון שיש לו את הדרך שלו, ואני מאלה שמאוד אוהבים את הדרך הזו, נכון? היא דרך של ממלכתיות, היא דרך שלא שוברים את הכלים, היא דרך שלא יורדים לרמה אישית מדי, נכון? זו הדרך שלנו. אני חושב שהרבה מהציבור הביע בדרך הזו אמון, כן? אנחנו מדברים פה עכשיו שזה לא איזה תיאוריה. לפני כמה חודשים היו פה בחירות, ו35 מנדטים, למעלה ממיליון ישראלים, אמרו, זו הדרך שאנחנו מאמינים בה. אז יכול להיות שיש אנשים שהיו אוהבים את הכוחניות ואת הקיצוניות של ברק. אני לא בדרך הזו. הוא בעצם הגיע גם כמוך ממפלגת העבודה,
יש מצב שתחזור לשמאל, מפלגת העבודה, אולי למפלגה שלו, זה נהיה מאוד פופולרי לאחרונה. תראה, אני בכחול לבן, ואני מאוד מאמין בכחול לבן, אני חושב שהיא פה כדי להישאר. אני הייתי מפלגת העבודה. אחרים אמרו את זה קודם, הייתי מציעה להיזהר. אני פה מאמין, אני יודע לדבר על מה אני מאמין. תראי, ימים יגידו. אבל אני יודע, אני הייתי במפלגת העבודה פעם אחת ב-2013, כששלי יחימוביץ' הייתה יושב ראש המפלגה. אני מאוד מעריך אותה. אני אמנתי לכנות שלה שהיא רצתה להזיז את הצד המדיני והמרכזיות ולהתעסק בעניינים החברתיים. אני חושב שזה דבר חשוב היה אז והוא דבר חשוב היום. וכדי לעשות באמת תיקון חברתי פנימי, וכדי לחבר בין כולם, אתה צריך ללכת ביחד עם אנשים חילונים ודתיים, ואם יש להם עמדות, הם לא יכולות להיות בספקטרום, כן? קצוות לא מתחברים, אבל איזשהו מרכז ישראלי שאין לו רגשי נחיתות. אני במרכז הישראלי ואני על זה רגשי נחיתות. אדרבה, אתם בעצם, יאיר לפיד הציר שהוא לא יישב עם הבית היהודי בגלל הכהניסטים, שהוא לא יישב עם הערבים, הוא לא יישב עם החרדים, לא תשבו עם הליכוד בראשות נתניהו. מי נשאר לכם? ממי תקמים קואליציה? אני לא מכיר שיאיר לפיד פסל את כולם. אמרנו שמפלגות הערביות, אנחנו לאזרחי ישראל, אנחנו מחויבים, המפלגות הערביות לא נשב. בקואליציה. אוקיי. עם הליכוד אנחנו מאוד רוצים לשבת. בראשות נתניהו. נתניהו כרגע הוא בראש. ואני לא מכיר פסילה קטגורית על החרדים. הם פוסלים אתכם. אותו. אם תראייני אותם, שאלי אותם, אני יודע לדבר עלינו. אז קודם כל אני מסביר מה יאיר לפיד אמר, לא מכיר פסילה קטגורית על חרדים, לא מכיר פסילה קטגורית על הציונות הדתית באשר היא, זה נכון שעם הכהניסטים אני לא יושב, אני חושב שצריכה להיות בושה גדולה לציונות הדתית, שהיא מוכנה לשבת עם הכהניסטים, נכון, אני לא יושב עם כהניסטים, אבל אני יושב עם הרב רפי פרץ. מה שלפיד אמר, ובעיקר מה שמעניין זה מה שבני גנץ אמר, כי הוא יושב ראש והוא המועמד לראשות הממשלה. יש קווי יסוד. גם יאיר לפיד הוא מועמד לראשות הממשלה. הוא ברוטציה, ולכן גם אני אומר, אין כזה פער. אנחנו נשב, נרצה לשבת עם כולם על קווי היסוד, וכולם יצטרכו לעשות איזשהם פשרות כדי שנוכל לשבת ביחד. אז בוא תשמע מה אתם בעצם אומרים. הבית היהודי בלי הכהניסטים, הליכוד בלי נתניהו. הברירה שלכם, אתם בוררים ואתם בוחרים בשביל המפלגות מי כן ומי לא. זאת אומרת, למי שיש עמדה אידיאולוגית, זה שאני לא רוצה שאתם עם הכהניסטים, אני כן, אני לא מתחבר, אני לא יושב עם איתמר בן גביר. אבל שוב, אתם לא עם הערבים, ולא עם הכהניסטים, ולא עם הליכוד בראשות נתניהו, שזה די הרבה. אני לא יושב עם עופר כסיף. מאזור המפלגות הערביות, שבטח לא דמות כמו עופר כסיף שכינה את חיילי צה"ל נאצים. אני לא יושב עם איתמר בן גביר, אני לא יושב עם האנשים האלה. אז אם בגלל זה אני מקטין את האפשרויות הפוליטיות שלי, כן? אבל יש לי עמדות. אני לא מתיישב עם כל אחד לשולחן. עכשיו, עם הליכוד, אנחנו רצינו מזמן, מהרגע הראשון, אנחנו אמרנו, אז אנחנו אומרים גם עכשיו. אנחנו מחפשים ממשלת הסכמה רחבה, ממשלת אחדות. אנחנו מאוד רוצים לשבת עם הליכוד. הליכוד, אני חושב, גם מאוד רוצה לשבת איתנו. יש בעיה אחת, שיש שם בן אדם, שיש נגדו הליך פלילי חמור מאוד, ואנחנו לא יושבים עם ראש ממשלה שמצוי תחת כתבי אישום. זו עמדה עקרונית. שוב, צריך לדבר, צריך לראות, אבל האם העמדה הזו היא עמדה שאנחנו איתה הולכים, כן? אני חושבת שהעמדה של לנתק את נתניהו מהליכוד גורמת הרבה פעמים לבעיה לכחול לבן, שעוד פעם בגלל זה לא נכנסתם לממשלה. קודם כל לא הוזמנו להיכנס לממשלה, את השאלות האלה צריך לגלגל לנתניהו. מה שעצוב פה, שאני ביום, ביומיים וביום האחרון שהיה בו פיזור הכנסת, אני ישבתי עם כל, לא עם כולם, אבל הרבה חבר'ה גם בליכוד, גם באיחוד מפלגות הימין, הם אומרים לך בשיחות מסדרון, הזוי, מטורף, אסור שיקרה, הם תוקפים את נתניהו קשות, הם אומרים, האיש הזה לוקח את כולנו אחורה, האיש הזה מוריד את הימין, גם אם אני מפלגת ימין, אני מאוד מודאג מההתנהלות של נתניהו. ואז הם נכנסים כולם פנימה למליאה, ומצביעים בעד הפיזור של הכנסת. אין להם אומץ, הרי אם היו שם כמה אמיצים, שהם אומרים, לא, לא היה פיזור, דווקא מעמדת הימין שלהם, היו אומרים, לא, רוב הציבור לתפיסתם בחר מפלגות ימין, הציבור רוצה ימין, אנחנו לא נפזר את הכנסת ונתן, נגיש את גדעון סער, יולי אדלשטיין, ישראל כץ, אני לא נכנס להם מי היה באחרת. אבל העובדה שהם, נתניהו מטביע יחד עם, איתו את כל החבר'ה האלה, בלי שיש להם עמוד שדרה לעמוד מנגד, היא מאוד מאוד מדאיגה. ואת השאלות האלה לא צריך לפנות אליי. תשאלי אותם, למה הם מוכנים? אחרי שנתניהו ברגע מוכן לתת לאבי גבאי ולסתיו שפיר להיכנס אליו לקואליציה, הוא היה מוכן לתת הכל. בסדר? וסוגר דיל אחרי דיל עם המפלגות הערביות. אני רק הייתי חודש בכנסת. בחודש הזה הדילים הכי גדולים היו בין נתניהו למפלגות הערביות. גם על מבקר המדינה, גם על פיזור הכנסת. זה האיש הימין שאתם רוצים? זה האיש נקי כפיים שאתם מדמיינים? הרי זה לא זה ולא זה. ולכן צריך להיפתח כולם לשותפויות חדשות. אבל יכול להיות שמה שמפריע לימין, מה שמפריע לימין זה דווקא ההתבטאויות של יאיר לפיד. שהוא מועמד לראשות הממשלה, איך שהוא התבטא מול הרב רפי ומול חבר השר סמוטריץ',
אלה התבטאויות מאוד קשות. גם ההתבטאויות שלו מול החרדים, הוא כאילו ממדר לאט לאט יותר ויותר חלקים במדינת ישראל, בעם ישראל, שזה מאוד קשה בסוף לשבת איתכם. בסוף אתם תמצאו את עצמכם לבד, בדיוק אולי כמו שקרה למפלגת העבודה, שלא מוכנים לשבת כמעט עם אף אחד, בסוף אתם מצטמקים. ההתבטאויות שלו מרחיקות מכן קהלים מאוד גדולים. תראי, יכול להיות, אני לא דוברו של לפיד, אני חושב ש... הוא המועמד שלך לרשות הממשלה. יכול להיות, כן, אני לא דוברו. יכול להיות שיש בינינו הבדל בטון ובציל, בסדר? אני לא מתבטא כך. אבל אני גם חושב שצריך לשים את הדברים בפרופורציות. הרי כשלפיד תוקף את הרב טאו, בסדר? לחוברת שהוא הוציא. אני אומר לך שרוב האנשים שעכשיו מסתכלים עלינו, רוב הציונות הדתית, גם תזדעזע אם תקרא את הדברים של הרב טאו. כשהוא קושר בין חילונים באשרים למשקף בהמה, כשהוא קושר בין חילונים לאנשים ריקנים וכולי, הצד הפטרוני, המתנשא הזה, הדבר הכי רחוק שאפשר להגיד עליו זה אחדות ישראל, זה, לא, זה משהו שגם אני, כציוני דתי, רחוק ממנו ונבוך ממנו. אז יאיר לפיד נכנס בדבר הזה. מה רע? אז האם אני אוהב את הרב רפי פרץ, בסדר? נכון, אני אוהב אותו, ואנחנו מיודדים, ואני מעריך אותו, אבל יש לנו הבדלים בדעות, ומותר לדבר על חילוקי דעות, אז אולי צריך לשמור על הגדרות שלהם, אולי צריך לבחור מילים. יכול להיות שיאיר לפיד קצת יצא מהגדרות האלה, שהוא גם קצת תורם לשיח המאוד צריך להבין, מתלהם. אני רוצה לנסות שתבינו גם איך יאיר לפיד כנציג, נגיד בהקשר הזה של השיח, שקבוצה חילונית מרגיש, שיוצא חוברת לא של איזה דמות אזוטרית שאף אחד לא שמע עליה. הרב טאו, מנהיג די בולט בעולם הדתי של היום. ותוקף, תקראי את המילים שהרב טאו אומר על חילונים. קראת אותם? קראתי. אז יאיר לפיד אומר, רגע, אני החילוני הזה שהוא מדבר עליו? אני רקני? אני, יש סכנה של פדופיליה עליי? הרי זה מה שהאיש הזה אומר. הרב טאו, שאני לא מכיר אותו. כן, אבל חי, אתה יודע כמוני שלא כמו כל סופר שאומר משהו על הדתיים, לא מצפים שיאיר לפיד יצא נגד אותו סופר, אני לא חושבת שזה נכון באותה השוואה לעשות. רגע, אם מחר היה סופר בא ומדבר ומחשיד את כל הדתיים בפדופיליה, והיו תוקפים אותו קשה, קשות רבנים מהציונות הדתית, מה, למה זה לא לגיטימי? אני, כשאופר כסיף עלה לדבר במליאה, יצאתי החוצה. למה? כי הוא דיבר בגנות הרב קוק, בצורה מאוד מאוד קשה שלא יכולתי לשמוע. ויצאו גם הרב רפי פרץ וגם אני, ואגב יצאו גם כמה חילוניים גם, זה לא היה עניין של דתי, כי יש הבדל בין עופר כסיף עולה לדבר ואומר את עמדותיו, לבין הביזוי שהוא עושה לרב. אז אותה החוויה הייתה אצל לפיד, ואני חושב שהאתגר של כולנו, זה החיות של כולנו, אולי דווקא להוריד קצת את הטון, ולחבר, אני מחפש את החיבורים. עכשיו, לא כל חיבור אפשרי. אני פגשתי היום את בצלאל סמוטריץ' בכנסת, בוודאי שברכתי אותו בהצלחה כשר תחבורה. היית יושב איתו? אבל הנה, עכשיו אני אגיד, אני רוצה שהוא יצליח, כי הוא שר תחבורה של כולנו. אבל יש בינינו מחלוקת עמוקה, שזו שאלה טובה, אם אני מסוגל לשבת איתו. אני אומר לך באמת, האיש הזה שאומר על האירוע בדומה, שזה לא פיגוע טרור, גם אם יוכר שזה לא פיגוע. בעיניי זה פיגוע, רצח הוא רצח הוא רצח. האיש הזה שמדבר על חילונים, שוב, באותה צורה מתנשאת, יש הקטר של הציונות הדתית, שהוא צריך להוביל את כל החילונים הרקנים האלה. זה לא השפה שלי, זה לא הדרך שלי. האיש הזה שהבוקר דיברנו על עזה, הוא אומר, צריך לחזור לתוך עזה. יש בינינו פערים גדולים, שאני לא נבן מפערים. האיש הזה, יש לו עמדות, אבל גם לי יש עמדות. עכשיו צריך לשאת ביחד. אם בצד, בשני הצדדים פוגש אנשים שמוכנים לזוז קצת, כי זה הטבע של העולם. לא רק של פוליטיקה, גם בזוגיות, גם בתור, אני בא מחינוך, גם בתוך כיתה. אתה עסוק בחיבורים. חיבורים זו ברכה. אבל לא כל חיבור הוא אפשרי. יש כאלה שמחוץ לגדר המוסרית שלי, דיברנו על עופר כסיף ועל איתמר בן גביר, ויש אנשים שיכול להיות שאני לא יכול ללכת מספיק רחוק אליהם, והם לא אליי, וזה בסדר. אז בוא נכנס יותר באמת למה שקורה בכחול לבן. אתם נמצאים בהסכם רוטציה, אתה בא מחוסן לישראל, ואתם בהסכם רוטציה עם יש עתיד. זה לא משדר לציבור שבעצם גנץ, צריך שגנץ ולפיד יהיו ביחד כדי לגבור על נתניהו. אי אפשר שאחד ינהיג. הסכם רוטציה הוא טוב לכחול לבן? הסכם רוטציה הוא עובדה, והדיון בעיניי הוא דיון לא רלוונטי. אנחנו מכבדים הסכמים. וביום שהתחברו חוסן ויש עתיד, הרי החיבור הזה לא נולד היום. זה חיבור של שלוש מפלגות. תלם של בוגי אלון, יש עתיד של לפיד וחוסן של בני גנץ. התחברנו, סיכמנו על משהו, כדי שנוכל להיות גדולים, כדי שנהיה אלטרנטיבה. ודיברנו קודם על חיבורים ופשרות, אותו דבר בעניין הזה. וזה, זו הדרך שבה אנחנו הולכים. יכול להיות שזו פשרה שפוגעת בכחול לבן. אני חושב שאגב, אני לא מכיר את הסקרים האלה שמדברים על זה, אני חושב שהרבה אנשים מדברים מנעמת ליבם. בעיניי זה בכלל לא רלוונטי. אני שואלת אותך, השאלה אם יש לך שני מועמדים לראשות הממשלה. זה לגיטימי בעיניך, זה בסדר בעיניך. כן, זה לגיטימי, הציבור יבחר. התפקיד הכי רגיש במדינת ישראל להתחלק בין שתיים? הציבור יחליט. שניים. הציבור יבחר. כן, ועכשיו עמדנו למבחן ציבורי לפני
חודשיים בערך, ו-35 מנדטים כנראה מאמינים בדבר הזה, בבני גנץ, ביער לפיד, בבוגי אלון, בגבי אשכנזי, באבי וכו', יכול לרוץ לך על כל הרשימה. לא היו פה סודות, שמנו את זה. אנחנו מדברים על מוצר ועל מפלגה ועל דרך שהמון המון אנשים בחרו בה, בהרבה מאוד מובנים, הרבה יותר גם מהליכוד. כי בליכוד אלי בן דן היה בפנים. עכשיו אלי בן דן עזב, הרב אלי בן דן עזב. הם 34, היום הסיעה הכי גדולה בכנסת ישראל. אבל הם קיבלו 35 מנדטים. נכון, הם קיבלו 35 מנדטים. הסיעה הגדולה היום, כשאת ואני מדברים, הסיעה הגדולה בכנסת היום בישראל היא כחול לבן. אתה רוצה לשים גם את הליכוד לדעת, אתה יודע כמוני שהעניין הוא הגוש ולא המפלגה. ובגוש אתם שוב מקסימים. שאלת הגוש היא שאלה שיש לה אינטרסים של בעיקר מפלגות הגדולות לספר סיפור על גוש. זה לא נכון. אני מרכז, איזה גוש זה? יש גוש מרכז בישראל. יש גוש מרכז בישראל. אני לא מקבל את החלוקה הישנה הזו של גוש ימין וגוש שמאל. אני גוש מרכז. אגב, גם ליברמן בעמדה שלו גם שבר את עמדת הגוש. כי הוא עכשיו אומר, המפלגה הגדולה, היא תקבל. ועל פי רוב, גם הנשיא נותן למפלגה הגדולה. שאלת הגושים היא שאלה של אינטרסים של אנשים. קודם כל, אני חושבת שהרבה יגדירו אתכם כשמאל מרכז. כלומר, כן, ייתו אתכם יותר שמאלה, זה אחד. שניים, אני חושבת שהעמדות שלכם, וזה בסדר גמור, ואני חושבת שהבעיה היא אולי שאתם לא יודעים לדבר את העמדות שלכם, העמדות שלכם היא כן על פשרות טריטוריאליות, כאלה או אחרות. אני לא יודע על מה את מדברת, אני יודע להגיד לך כחול לבן. אתם בעצם דיברתם על תוכנית אלון, גם אם... לא, אנחנו דיברנו שבכל מקרה, בהסדר עתידי, גושי ההתיישבות, יישארו בידינו, ירושלים תישאר בידינו, רמת הגולן ובקעת הירדן. ואתם לא יודעים את זה, אבל בעצמכם אתם לא יודעים להגיד איפה בדיוק החלוקה לגוש. אף אחד לא יודע להגיד את הדבר הזה. אז אני שואלת אותך, אופרה אלי, לא, אני לא יכול להיכנס לכם לפה, כי הדבר הנוסף שאמרנו, לכן פשרת הריטרלית היא לא על הפרק. אנחנו אמרנו, באופן כנראה לעין, אין בצד השני פרטנר שאתה יכול להגיע איתו להסכם שלום. ולכן אנחנו מתעקשים לא להיות משועבדים לשיח המדיני שמנסה לייצר חלוקה ביני לבינך או ביני לבין הליכוד, כי זה לא החלוקה הנכונה. אין הבדלים דרמטיים בצד המדיני. זה אינטרס של אנשים לחולל דרמה סביב דבר שהוא לא באמת קיים. אם היה פרטנר בצד השני והיה הסכם על השולחן, ומישהו היה אומר בעד ומישהו היה אומר נגד, אני מבין את המחלוקת. אין פרטנר, אין הסדר על השולחן, ובואו נדבר על העובדות. הרי הליכוד הוא שולט כמעט בכל השנים האחרונות, נכון? הוא היה שם וויתר על חברון, נתניהו. מי שהוביל לתוכנית ההתנתקות בא מתוך הליכוד. נתניהו הצביע 3 פעמים. רוב שרי הליכוד שהיום מדברים חזק חזק, הם אנשים שהצביעו בעד תוכנית ההתנתקות. אז מי פה ימין וחזק? מי פה שמאל חלש? האנשים האלה באופן שיטתי מפנים יהודים, האנשים האלה באופן שיטתי לא, מחלישים את ההרתעה הישראלית, ואז שכנראה אתה נורא חלש, אתה צריך לצעוק חזק על מישהו אחר שהוא חלש. אבל אנחנו לא חלשים. האם אנחנו מאמינים בשלום? כן. האם אנחנו מאמינים שצריך למצות כל אפשרות להסדר מדיני? כן. אבל הדבר הראשון, והוא תמיד שם, זה ביטחון ישראל. כמה אתם הולכים לקבל בבחירות הבאות? אני למדתי לא להתעסק בניחושים. בכל זאת, אתם צופים יותר מ-35, פחות מ-35? מוקדם להגיד. אנחנו עדיין מכוונים לכך שבני גנץ יהיה ראש ממשלה, כדי שבני גנץ יהיה ראש ממשלה צריך להיות המפלגה הגדולה. בוודאי שאנחנו מכוונים לאזור המספרים שאנחנו נמצאים בהם עכשיו. שלושה מפלגות נמשכות ביחד? כן, כן. זה לא לפרק, ממשיכים ביחד. האתגר שלנו שלהישאר מחוברים חזק חזק, ושבני גנץ יהיה ראש הממשלה. חילי טרופר, תודה רבה. תודה לכם.